שלום לכולם, אני נחום אגרונום, והיום אני אעשה לכם סרטון מגינה שאני מטפל בה כבר כמה שנים. הלקוח פה התעקש על גפן אמיתית ולא זנים אמריקאים שלא מניבים, אלא זנים מניבים שתהיה בתוך הציץ, גינה מנותקת. כבר דיברנו על הגינה הזאת כמה פעמים, וזה באמת גינה מאתגרת בטיפול שלה, בתחזוקה ובדישון. ואתם לא תאמינו, אבל גודל המכל הזה הוא 30 סנטימטר, אוקיי? בגובה של 60 סנטימטר. הגפן הזו פה היא כבר בסביבות 5 שנים, ומה שאני מראה פה בעצם זה טכניקת גיזום, טכניקת דישון, וטיפול במחלות שהוא בעצם אפס. לא מטפל בו בשום מחלות, גם שיש לי מכון אני עוזב את זה, כי זה כבר בסוף עונה, שמי עכשיו יש לנו פרי מדהים, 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 מדהים. תראו את האיזבלה, איזה מדהימה היא. טעם פוקסי קוראים לזה, זה טעם מיוחד כזה, מתקתק, מנגו. האיזבלה פחות נוטה לקבל את כל המחלות, היא מקבלת כמו כל הגפנים, אבל פחות. ומה שמיוחד בה זה הקצב צימוח היפה שלה, היא מאוד מאוזנת, ופה אפשר לראות את העיצוב גזע, וזה למדתי בלונדון, בוויסלי, בגן בוטני שם. דיברתי עם הסטודנטים שם והם פשוט לימדו אותי את השיטה הזאת. גיזום לנוי, להבדיל מהיין או המאכל, מאכל כאילו הכוונה בקרמים יש שני סוגי גידול, גם ליין וגם למאכל שזה נראה אחרת לגמרי. ומה חשוב בנוי, וזה אותה שפה. אז יש לנו בעצם את הגזע המרכזי, אוקיי, שזה המקטע הראשון. עד הפיצול הראשון זה נקרא גזע, וזה עניין סמנטי, כי מבחינה ביולוגית זה אותו דבר. אז זה הגזע. מפה זה נקרא הבד הראשי, והוא מגיע עד למעלה, אוקיי? אתם רואים את הבד הראשי. בחורף אני אעשה סרטון על זה עוד פעם, יהיה יותר קל לראות את זה שהגפן ערומה, אז רואים הכל מופשט. עדיין מפה מהזווית הזאת אפשר לראות. אחרי הבד המרכזי יש לנו זרועות, ואני ממש בונה איזה. זה לעצב את זה, אתה לא קונה איזה ככה, אתה קונה גפן, ומתחיל לגזום אותה. זרוע ראשונה, זרוע שנייה, זרוע שלישית, זרוע רביעית, זרוע חמישית, זרוע שישית, זרוע שביעית, זרוע שמינית, זרוע תשיעית, זרוע עשירית, אוקיי? והשאיפה שהמרחק בין הזרועות יהיה פחות או יותר סימטרי ולשני הכיוונים. יש פה גם עניין עיצובי, גם עניין של הפחתת מחלות באמצעות גיזום מעוברר, וגם עניין טכני של הגפן. וזה הכי חשוב, העניין הטכני. אחרי הזרועות יש לנו את הסעיפים או את הזמורות, תלוי באיזה עונה אנחנו מדברים על זה. בחורף אני גוזם את זה, אז זה נקרא סעיף, וזמורה זה בעצם הירוק הזה שמה שגדל עכשיו. אוקיי? וחשוב לא לגזום חזק מדי, כי אז לא יהיה לי פרי שנה הבאה. תראו כמה פרי יש על הגפן הזאת, אוקיי? אנחנו מדברים על בית פרטי, זה לא מטע חקלאי, זה בית פרטי במרכז הארץ, שהוא מפוצץ בפרי בתוך מכל. אז לכל חובבי קומפוסט, ואני מאוד חובב קומפוסט, צר לי, אבל פה אני לא יכול לשים חצי שק קומפוסט בשנה לגפן, אני לא יכול לשים אפילו כלום, בקושי אני יכול לשים איזה כפית אוסמוקות, ולכן יש פה את אומנות הדישון, שזה באמת צריך לדעת לעבוד עם זה נכון, אני לא יכול להרחיב על זה עכשיו, וכן, הגפן הזאת מושקט בעונה עד 4 פעמים ביום. לייצר נוף כזה גדול על הציץ כזה קטן, חייבים לספק את המים, ועוד פעם, זה כבר שיטה שנלקחה מאומנות הבונזאי, איך לייצר צמח גדול על הציץ קטן. אז זהו, מקווה שיהיה לכם הרבה איזבלות, ואם אין לכם אדמה בגינה, אז אפשר לגדל במכלים, פשוט צריך לדעת לעשות את זה. אני נחום אגרונום, יאללה ביי.